שתיים. עכשיו תלמדו שיר בספרדית, שיר באנגלית ושיר בצרפתית. וגם עוד שיר בעברית. זכינו בכל מקום, כמובן לשיר עם הקהל, אז זכינו שיתחברו גם שירים. אז נתחיל ממה? מספרדית, לא? נתחיל מספרדית. קרא... גראסיה. הכל רגע, גראסיה זה תודה. גראסיה, אז תלמדו, מה, לומדים ספרדית, מה יש? רק שאני צריך לזכור את הניגון. כן. גראסיאס השם, פורדוטו, נוקנוס דאס. גראסיאס השם, פורדוטו, נוקנוס דאס. לאי, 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 Thank you, Hashem, for all you do for me. Thank you, Hashem, for all you do for me. Hey! La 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 תודה לך השם על כל מה שאתה עושה עימי. תודה לך השם על כל מה שאתה עושה איתי. לילה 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 לילה. עכשיו אני אנסה בצרפתית, זה לא כל כך, עוד לא, את זה לא הספקתי עוד תרגיל. מרסי השם, פורטו סקט, תופה פור, נו זה אנחנו, ומאי זה אני. מרסי השם, פורטו סקט, תופה פור, נו. לי, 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 לי. או? הנה שמה. יש פה צרפתים, אישרו את זה. תודה לך השם על כל מה שאתה עושה עמנו. תודה לך השם שם עמנו. לי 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 לי. תודה לך השם על כל מה שאתה עושה עימי. גראסיאס השם, פור טודו, נוקנוס דאס. לי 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 לי. Thank you, Hashem. בקיצור, אנחנו נלמד בשפה, הרבה שפות, להגיד תודה בכל השפות.